ערב טוב. אנחנו, השיעור הקודם היה הקלטה, פחות היינו מחוברים, אני לפחות. תודה, תודה. אני רוצה לחזור, הוא היה שיעור באמצע כי הוא היה קפיצה, הוא בעקרון היה בעקבות המצב המלחמתי, גם היה בהקלטה ואני לא טוב בזה, מי שראה אותו, אני פחות טוב בלבד לפלסטיקים. וגם שהוא באמת לא היה בסדר, הוא פשוט קפט, אנחנו נחזור עליו שוב, בעזרת השם היה שיעור קצר ומשהו באמצע. לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. אז כבר דיברנו בעבר, זה היה בעצם סוף השיעור הראשון, שעזר כנגדו זה קצת סותר. עזר זה עוזר, כנגדו זה מול. השיעור ההוא, צריך לזכור את הנקודה שלו, כי נחזור, ילווה אותנו כל הזמן. קשר לא יכול להיות מונע מפחד. פחד וריצוי הוא מרחיק. יין קשה, פחד מפילו. זה ילווה אותנו גם בהמשך, וצריך לזכור את הנקודה הזו. קשר אמור להיות משהו אחר מאשר ריצוי. התחשבות כן, ריצוי לא. לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. הוא בעיקרון המוטו שלנו. ושם אנחנו מתחילים. רק אנחנו צריכים להבין מה זה העזר, מה זה כנגדו. חכמים מלמדים אותנו שבארץ ישראל, כתוב בגמרא שבארץ ישראל, כשמישהו היה מתחתן, היו שואלים אותו, בגמרא כתוב במערבה אמרי. מערבה זה ארץ ישראל, מערבית לבבל. במערבה אמרי, מצה או מוצא? מצה אישה, מצה טוב, או מוצא אני מה מבית את האישה. יש פסוק אחד שאומר מצא אישה, מצא טוב. יש פסוק שאומר מוצא אני מר ממוות את האישה. אז אמרו לו, ככה למחרת הוא התחתן, מגיע לבית כנסת, אומרת, תגידי מצא או מוצא? חוץ מה זה ממש לא יפה, לחטט ככה. מה זה, אדם מגיע, מתחתן, אתה כבר מתחיל לשאול אותו, מה זה עסק שלך? תשב בבית, תעסק עם שלך. יותר מזה שכולם בהתחלה זה דבש. אם אמרנו שיש רק 17% מתוך ה-30% שמרוצים במה שיש להם, זאת אומרת 70% מתגרשים. 83% מה-30% אומרים שהיו בוחרים משהו אחר. 17% מתוך ה-30% אומרים שהם מרוצים, וכבר אמרתי מה שמעתי פעם אדם חכם שמתעסק הרבה, הרב שמחה כהן זיכרונו לברכה. שאלתי אם אני מתפלא על הנתון הזה. אמרתי לו מאוד. הוא אומר לי גם אני חושב שחלק משקרים. כמה נשאר? אחוז? אני לא יודע. לא, מתוך כל... כשאתה מתעסק עם השקרנים אתה לא יודע. אבל 17% מתוך ה-30%. אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו נמצאים, 17 זה מניין טוב. איך אנחנו נמצאים בטוב הזה. לכולם בהתחלה זה דבש. כולם מתחתנים, למה התחתנו? בטח היה טוב. אחר כך מתחיל הסרט. אז מה אתה שואל אותו ביום הראשון? חכה, תן לו לנשום. ובעיקר זה ממש ממש לא יפה לחטט. מה זה נקרא? אתה שואל בן אדם. אז האמת שלא דייקתי. בגמרא לא כתוב שבמערבה שאלו אותו, אלא שבמערבה אמרו לו. אמרו לו, תדע חביבי, התחתנת? מזל טוב. יש לך שני דרכים. יש לך מצא אישה, מצא טוב. אתה יכול להיות מה-17% בתוך ה-30. ויש לך אפשרות להיות מר ממוות. ומה זה תלוי? אחד. מה אפשר יותר? מצא אישה, מצא טוב, הכל דבש. מוצא אני מר ממוות את האישה.
מר ממוות, לא מר. מר זה גם קפה זה מר, בירה זה גם מר. מר ממוות את האישה. ופה השאלה, איך אדם מכוון את עצמו? איך האדם מעמיד את עצמו על הטוב? כולם רוצים. שאלה איך עושים את זה. ובעצם גם לא אמרו לו בעיקרון את הסוד. סיפרו לו סיפורי סבתא, בסדר, זה הוא יודע. זה יפתח את ויקיפדיה, ישאל כמה אחוזים, ידע. מה סיפרת לו? יש על כך כמה פירושים. הדבר הראשון, לתת הפירוש שלא קשור בעצם לעזר כנגדו, הוא פירוש ששמעתי מסבי, זכרונו לברכה, היה תלמידי החזון איש, והוא אמר, מצא אישה מצא טוב, לא כתוב מי מצא, מצא. האגו לא היה שם. מוצא אני, מר ממוות. אם אדם הולך בתהליך, במחשבה, וואו, אני הצלחתי, אני בחרתי, אני עשיתי, אין סיכוי. יהיה לו מר ממוות. אם אדם הולך, אם מצא אישה מצא טוב, בסדר. מציאה מצאתי, אז יהיה לו טוב. זה אבן יסוד אמיתית להכל. אנחנו היום ברוך השם יודעים מה כוח של תפילה. אנחנו חווינו איזה בכלל, כל העם מתפלל, והניסים שהיו, סיפר לי אדם שקצת מתמחה, שמבחינת המטוסים שנסעו שם, יש איזשהו גבול של טיסות שהם צריכים אחר כך מה שנקרא טיפול 10,000. איזשהו סוג של תקלות, לא תקלה משהו, אבל צריכים לשדרג את זה. לא היה מטוס אחד שהיה צריך את הטיפול הזה. הכל נעשה ממש כמו... אז זה כוח התפילה. וזה בעצם נמצא בזוגיות, באיפה שאנחנו אוחזים. אם אדם נמצא במצא אישה, אז הוא יודע שקרה לו נס, ובתפילת המידה הוא אומר, אני אעשה לך שבכל יום הוא מודה, הוא מבקש. אבל אם הולך עם האגו שמוצא אני, אז אני אסתדר. כשאדם אומר, אני אסתדר לו, כי הוא אומר לו, בוא נראה, חמוד. הוא לא הנושא שלנו, אבל הוא דבר מאוד מאוד חשוב לדעת אותו. כלום בחיים לא מתקדם בלי תפילה. צריכים להסביר פעם, זה נושא לשיעור אחר, מה התוכן של תפילה, למה צריך תפילה. אבל ההבדל בין מצא למוצא זה בתודעה שלך, הדבר הראשון, אם זה שלך, אתה עשית מוצא אני, או מצא אישה מצא. אבל זה לא קשור לעזר כנגדו, זה תובנה אחת. יש עוד תובנה לדרך הזו שקשורה אלינו מאוד. ואני רוצה להקדים לא רק ביחס לשיעור הזה, אלא ביחס להמון דברים שאני אומר. לא כל מה שאני אומר מתאים ל-2025. זאת אומרת, יש דברים שאנחנו לא יכולים לעשות אותם. זה גדול מאיתנו. אנחנו נראה בהמשך שיש דברים שאנחנו פשוט לא מסוגלים בדפוסי חיים שלנו, בהתנהגות שלנו. אנחנו לא יכולים לעשות אותם. אבל גם הידיעה היא חשובה. מצא אישה, מצא טוב. כמה פעמים הוא מצא? פעם אחת. פעם אחת. הגיע, יצא, עשה דייט, 1, 2, 3, כמה עד שהוא החליט. יפה, זה בשבילי. וברגע שהוא מצא, הוא מצא. מוצא אני זה לא מצא, זה הווה. מוצא אני. אני כל יום מחדש מוצא. מחפש כל יום, מחפש כל יום. השאלה היא, מה הוא עושה? כשאדם לקח, הלוא החיים שלנו, לפני שאנחנו נסביר את השוני שיש במהות בין גבר לאישה, ונגיע לזה בשיעורים האחרים, את ההבדלים והלמה הקדוש ברוך הוא עשה את ההבדלים האלו, אבל ישנם הבדלים. וכשיש הבדלים זה מאתגר. ופה השאלה איך אתה נכנסת לזה. איך נכנסת? נכנסת מצא, נקודה, זה שלי, או אני עדיין מוצא. או כמו שחכמים אומרים, זכה
עזר לא זכה כנגדו. אם הוא זכה, הוא העמיד את זה במצב שהיא יחד איתי, היא עוזרת לי. היא לא נמצאת בצד השני. אנחנו ביחד. ואז שאין את זה, אלא יש מוצא אני, והמציאה נמצאת בכל עת ובכל שעה. אני עדיין בודק, אני עדיין מחפש, אני עדיין צריך לראות אם אנחנו מתאימים. אז זה מוות מוות. זה מוות מוות מהרבה סיבות. זה מוות מוות כשנבין מה ההבדל בין גבר לאישה, נבין שלשניהם זה מאוד מזיק המצב הזה, שזה על סטנדביי. שאנחנו עדיין לא החלטנו. חתנו, היה חתונה, היה יפה, היה צלמים, אבל אנחנו עדיין בתהליך חיפוש. אני עדיין כל בוקר מחדש בודק או בודקת אותו. הולך לראות האם זה מתאים. אבל לפני הכל זה מגה פיגוע ביחס לזוגיות. ואני אסביר. יש חוקר, לא יודע, מכירים אותו? כנראה שכן, לפחות את השם של הספר כנראה ודאי מכירים. דן אריאלי. שמענו עליו פעם? כתב הרבה ספרים. הראשון שלו, שהוא לדעתי הכי מוצלח, זה לא רציונל ולא במקרה. זאת אומרת, הוא בעצם מגיע להסביר שאנחנו מונעים ומקובעים מעוגנים שאנחנו קובעים לעצמנו. כשאני מגיע לקבל החלטה רציונלית כביכול, זה לא רציני. אני כבר קבעתי לי עוגן באיזשהו שלב בחיים שלי, ולשם אני מחובר. יש לו המון מחקרי התנהגות יפהפיים. אני רוצה לקחת נקודה אחת שהיא מאוד מאוד קשורה לזוגיות. לקחו שתי קבוצות אנשים למדבר, למערה. אני לא ידייק כי אני לא זוכר בחלק הראשון של הקבוצת מחקר את המספרים, אבל אני אגיד את הסדר גודל. לקחו אותם למערה, לקחו קבוצת אנשים למערה, הכניסו כל אחד בנפרד, ואמרו לה, אתה אמור לחקור שני דברים במערה. הקבוצה הראשונה. דבר ראשון, תבדוק לנו, האם למערה הזו יש פתח שני. תבדוק. דבר שני, אנחנו צריכים לדעת מה המד לחץ סביר שם בתוכו במערה, לראות כמה זמן תצליח להחזיק בתוכו ביחס להספיקת לב ריאה. זו הקבוצה הראשונה. אם אני זוכר נכון, מי שנשאר שם הכי הרבה, זה היה 1:50 במערה, בגלל שהיה חסר לו אוויר. הוא היה בבעיה תחושתית. ואחוזים מועטים מצאו את הפתח השני של המערה. רוב מוחץ של האנשים, אני לא זוכר את המספרים, רוב מוחץ של האנשים חיפשו את המערה, חיפשו את הפתח השני, יצאו, אמרו אין פתח שני למערה, נקודה. וגם היה להם קשה מאוד. זו הייתה קבוצה ראשונה. הקבוצה השנייה, אותו מספר אנשים באקראי, אמרו להם, תקשיבו, יש לכם שני אתגרים. אתגר שני זה למצוא את הפתח השני שיש למערה. זאת אומרת, לא תבדוק אם יש, אלא תמצא את הפתח השני. יש פתח שני למערה, תמצא. ונראה מה עם הספיקת, כמה אתה מצליח להתמיד. המדהים שכמעט 100% מהאנשים מצאו את הפתח השני של המערה. כשאנחנו חוזרים בצד השני שמעטים, אני לא זוכר את האחוז, אבל למעלה מ-90% לא מצאו בקבוצה הראשונה, ובקבוצה השנייה כמעט 100% מצאו את המערה, והם הצליחו להחזיק מעמד גם 3 שעות, עד שהם ימצאו. מה קרה? ודאות. הם ידעו שהם מחפשים משהו.
דרך אגב, הוא כותב שבמערה שם אין שום בעיה של לחץ אוויר. היה מאוברר, היה פתחי עברור סבועים, ולא היה בעיה של אוויר. אבל קרו שני דברים. דבר שאמרו להם, יכול להיות שיש בעיה של אוויר, וזה הלחיץ את הקבוצה הראשונה לצאת הכי מאוחר, אחרי 1:50, כי לא היה להם גם ודאות שיש פתח. הם בדקו, הם חיפשו, אבל לא מצאו את הפתח השני. בקבוצה השנייה הם ידעו שיש פתח, אבל צריך למצוא אותו. הם אמנם גם נקבע להם עוגן שיש מחסור באוויר, אבל הם הצליחו לשרוד את המחסור באוויר לאורך זמן, כמעט פי 2 מהקבוצה הראשונה, מחמת הידיעה שהם יגיעו אל המטרה. מחמת הידיעה שזה קיים. זאת אומרת, איך אתה נכנס למערה? איך הפסיעה הראשונה של המערה? אם הפסיעה היא ידיעה שנמצא את הפתח השני, ודאי נמצא אותו. בודדים לא. בודדים לא ימצאו, אבל הכלל נמצא. אם יש לי ספק, הרוב יפרשו. לא ימצאו. לא ימצאו, הם הגיעו לבירור שאין, הם לא התייאשו, הם פשוט בדקו היטב והגיעו למסקנה שאין. זה נמצא בהמון מקומות. בדברי חכמים יש איזה משל על שני אנשים שישבו בחדר חשוך. אחד רצה לפתוח את החלון כי חם לו, ואחד רצה לסגור את החלון, וככה הם רבו, הוא פתח, הוא סגר, הוא פתח, הוא סגר, הוא פתח, אמר קראו לי, קראו לי, קראו לי, קראו לי. רץ לסגור, סגר, אי אפשר לנשום פה, רץ לפתוח. עד שאחד מהם תפס, שזה לא יכול להתנדנד, אין כוח. לקח את הכפכף, דפק אותו בחלון, התנפץ החלון, מאז עד סוף הלילה הוא צועק, אוויר, הוא אומר, קר, קר, קר. ככה, התחיל להיות מנגינה חדשה, אוויר, קר, אוויר, קר. הבעיה כשהגיע הבוקר, ראו שהכפכף פלט במראה. הניפוץ לא היה של החלון. הניפוץ לא היה של החלון, הוא היה של המראה שעמדה ליד. החלון נשאר סגור, והוא היה לו קר, והוא היה לו נעים, כי בתודעה שלהם נקבע להם עוגן שהחלון שבור. אנחנו נכנסים למערה. מתחתנים נכנסים למערה. יכול להיות אוויר, יכול להיות לא אוויר. יש לפעמים בעיות של חוסר חמצן. יש אתגרים. השאלה מה אנחנו מחליטים מראש. עזר או כנגדו? מצא אישה או מוצא אני? האם בכל יום מחדש אני מתחיל לחפש שוב ושוב ושוב? או שאני יודע שלא עושה. יהיו אתגרים. יהיו אתגרים, ואתגרים כמו שנראים הם גם טובים. גם מה שנראה לנו מאוד מאוד לא טוב, מאוד מאוד רחוק מאיתנו, הם אתגרים נכונים. גם הדבר הזה, נדבר על זה בהמשך, אנשים רגילים לייחס את המקרי גירושים, את ה-70% בגלל מריבות. אז זה לא נכון. אנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל גם האתגרים שבאמת מכבידים עליהם. יש לחץ אוויר, יש מחסור. השאלה מה התפיסה. אם הידיעה שלי, פה זה הפוך, אם הידיעה שלי שיש פתח שני למערה הזו, אני אמצא אותה ואני אצא חזרה. אם אני יודע זהו. נכון, יש מקרים מסוימים, אנחנו לא מתחתנים בחתונה קתולית. יש מקרים מסוימים שבאמת יש בעיות, אבל זה אמור להיות נדיר. לא אמור להתחדש כמו שאמרנו בחיים כל כך הרבה. הלוא 70% שהתגרשו, הם חגגו כמוני וכמו כל אחד אחר את ליל החתונה שלהם. כמה שינוי יכול להיות באחוזים וסטטיסטיקה? אלא שיש פה בעיה. הבעיה היא בתפיסה. אם כשמצאתי את האתגר הראשון, אני כבר סימנתי
מטרה שיכול להיות שאנחנו לא מתאימים. יכול להיות שאנחנו לא מתאימים. אז כל פעם שמשהו לא יסתדר, מצאתי עוד ראיה שאנחנו לא מתאימים. זה אוסף ראיות לכנגדו. כשהעמדתי אותה וכנגדו וכן להפך, אז כל פשטה, כל מריבה, כל אי הבנה היא עוד ראיה נוספת לזה שאנחנו פשוט לא מתאימים. בסוף זה קורה. כשהתפיסה היא תפיסה שאנחנו לא בטוח מתאימים, והוא מתחיל באמת אחרי מה שאני הולך להגיד עכשיו, לא כל כך מתאים היום. אבל אני רוצה שנבין משהו. מקובל מאוד לעשות הסכם ממון. מאוד מקובל היום. מה זה נקרא הסכם ממון? הסכם ממון זה להניח באופציות שאנחנו הולכים להתגרש. אם אני לא הולך להתגרש ממנו, למה אני צריך הסכם ממון? יש לי אחוז נכבד, אני משקיע עליו הרבה, עורך דין שלה, עורך דין שלי, מחליפים נוסחאות, יותר מאשר דירה. וואו. מה? יש חכמים גם עשו כתובה. חכמים גם כתבו כתובה, יש התנאים. אבל איפה קוראים את הכתובה? בחופה. זה חלק מההווי, זה חלק מהעין. זה בלי מתח. צריך הסכם. מינימלי. הסכם שאנחנו יודעים שלא נשתמש בו אף פעם. הסכם שאנחנו יודעים בעיקרון שהוא לא שייך אלינו. אבל שאנחנו הולכים עם תובנה שמשקיעים אנרגיות וכספים והסכם ממון, זאת אומרת שאנחנו מניחים בתחילת הקשר שלנו כקביעה מוחלטת שיש פתח שני למערה. אנחנו נמצא אותה. גם כתובה באיזשהו מקום אתה... אמרתי, כתובה... כן, אתה יכול לשים את זה כאילו שזה לא... אתה צודק, אבל אף אחד לא מרגיש בכתובה שהוא עשה פה הסכם. נכון, עשו כתובה. הסכם, כתוב, אפילו בסכום כתוב. אתה צודק, הוא עשה כתובה, אבל זה נכנס בתוך הלייב. אז אם ההסכם ממון הוא קל... אם ההסכם ממון הוא קל, אז זה פחות מזיק. פחות מה? פחות מזיק. אז זה פחות קביעה. אני מדבר מה שנהוג היום, אני כעת לא מדבר אם לעשות או לא לעשות, כי אנחנו נמצאים בדור של אנשים מופחדים וחרדתיים. לא, אבל אתה לא יכול להגיד שכאילו זה לפי כמה... המושג של ההסכם ממון הוא כמה אני משקיע בו, לא בכסף, בזמן, באנרגיות, בוויכוחים בינינו. ואני קצת מעורב. הסכם ממון של כתובה לוקח לחגוג אותו 4 דקות. הסכם ממון של הרבה זמן. אם זה שעה, זה בסדר? נכון, זה מאוד משנה, אבל שעה בתפיסה. כמה אנרגיה אתה משקיע בשביל שאני לא ארמה אותך? כמה אנרגיה אני משקיע כדי שאני אצא עם משהו ביד? אבל מה לגבי הסכמים אחרים? הסכמים בין שותפים לעסק, או הסכם דירה? הסכם, גם אתה יכול להגיד שאם אני עושה כל דברים האלה... אבל לא קרה כלום. באמת יש שם קביעת עוגן שאנחנו לא בטוח מתאימים. הסכם של שותפים, הם באמת לקחו בחשבון על כל עסק אחד שנפתח, 2 עסקים נסגרים. סטטיסטית. כל חנות שאת רואה, 2 נסגרו. באמת? אתה אומר שבעצם זה שעשו את ההסכם זה מגדיל את הסיכוי הוא מגדיל את הסיכוי של הפרידה, כי אנחנו קבענו עוגן שיש פתח שני למערה. בעצם שאנחנו אמרנו, אני כעת לא מדבר על ההסכם, הוא לא רואה אישו, אני מדבר על התובנה. היום, עוד פעם, אני גם מעורב בהסכמי ממון, ואני גם עוזר לזה, כי היום אנשים חרדתיים, כי יש 70%. אבל זה ביצה ותרנגולת. נכון, וזה לא רק ביצה ותרנגולת, אנחנו יוצרים את זה. כשיש 70%, זאת אומרת, כמה שאנחנו דיברנו, בפעם לא היו כל כך הרבה רציחות. ודאי לא בבני זוג וגם לא אחרים. כמה שנכנס יותר לתודעה שזה קיים, זה גודל. אז מה המסקנה שלך? לא לעשות הסכמים? אני לא אמרתי על זה. אז אני שואלת. לא. לא אמרת, אני שאלתי. אז אני אגיד. אם היו שואלים אותי, הייתי רוצה הסכם, שכמו שהוא אמר, שסוגרים אותו בזמן מועט, סמוך לחופה, יושבים ביחד, לא צריך עורך דין, עוד 2 עורך דין לכל צד, אלא עושים את זה בשושו, בחצי, אנחנו די מסודרים, הכל בסדר,
מגבים את המינימום. אתה יודע שהסכם ממון כדי שהוא יתפוס הוא צריך אישור של בית משפט, אז אי אפשר לעשות את זה. אפשר. אפשר גם בלי בית משפט. אפשר בלי בית משפט, עם חתימת עורך דין, אני מודיע שזה יפה, אני צריך לשלש את זה אצל העורך דין. אם יש עורך דין שלקח את זה לאשרר בית משפט וקיבל ייפוי כוח מוחלט, אז זה תופס. אז יהיה אחר כך. יש מקרים שאומרים שדווקא נניח שותפים או הסכמים שכירות. אנחנו עוד נגיע לשותפים. לא, שנייה, לא, שותפים לא זוגיות, אותם הסכמים, שדווקא כל הסעיפים האלה שבעצם במידה וכולי, דווקא זה גורם לזה שהם לא... יחזיקו מעמד יותר. בדיוק. בהחלט. כשהעונש בהסכם ממון הוא גדול, אז אחרי שיהיה להם את התובנה שהם לא מתאימים, הם יהיו שייכים ל-83% מה-30% שהם חיים ביחד מהפחד. ואמרת אני מסביר. שזה גורם לזה... אני מסביר. כדי שאנחנו נמצא את עצמנו לא מתאימים, אנחנו נכניס בעוגן שלנו שאנחנו צריכים הסכם. אני כעת לא מדבר על ההסכם, התובנה הזו של ההסכם. כדי שאנחנו נמצא, כדי שנצליח להוציא את עצמנו מה-17% של הטוב, ההסכם מאוד עוזר. הוא מסייע בידינו לדפוק אותנו. הסכם ממון? הסכם ממון. הוא גורם לכך שנדע שאנחנו יכולים להיות לא מתאימים ונתחיל לחפש את הראיות לכך. אחרי שאנחנו כבר לא נתאים, יש שתי אופציות. 70% מתגרשים, 30%, 83% מה-30% נשארים ביחד עם תובנה שאנחנו לא מתאימים. בגלל הסנקציות. בגלל הסנקציות, או לחצים חברתיים, או הפחד של ההסכם. בשותפות של עסק, לא כל כך אכפת לי שהשותפים ימשיכו לנהל את העסק ביחד, ולא כל כך יהיו באמת ביחד. העסק ימשיך, ירוויח, יוציאו את המשכורות, הכל בסדר, אני צריך רק משכורות. אני צריך רק שותפות, וכל אחד אחראי על המחלקה שלו. זה לא בדיוק, יש גם הרבה החלטות משותפות. בוודאי, בכל שותפות יש החלטות, אבל מספיק לי, מה שהוא אמר, אני מוסיף סעיפים להשאיר אותם מחוברים. רגע, אבל הם לא יהיו, לא יהיה ביניהם אהבה, לא יהיה ביניהם קרבה, והם לא יצטרכו, אנחנו נגיע בעזרת השם להבדל בין השותפים, אבל אני אומר עוד הפעם, אני רוצה להסביר את התובנה. הסכם ממון, כשלעצמו, הוא קובע לנו בראש שיכול להיות שאנחנו לא מתאימים. היכול להיות הזה הוא נבואה שמגשימה את עצמה. האם נעשה מחקר שבדק כמה אחוז מאלה שחתמו על הסכם ממון התגרשו וכמה אחוז לא התגרשו? באמת מעניין סטטיסטיקים, האחוז יותר גבוה? אני לא. נעשה מחקר במערה וזה מספיק להשליך. כל פעם שאנחנו קובעים עוגן מסוים ואנחנו מנבאים אותו, רק הוא אומר נכון, אם אני אעשה הסכם ממון מאוד מורכב, אז גם אחרי שאני כבר יחליט שאני לא מתאים לה, או שאני יחליט שאני לא מתאימה לו, עדיין נשאר ביחד. אבל לא לשם אנחנו חותרים. אין לנו מטרה להשאיר 83% כאלו שבראש שלהם חושבים שהיו מחליפים. יש לנו מטרה להגיע ל-17 מה-30% שטוב להם. להגיע למצא אישה מצא טוב. כי את לא אמרתי נגד הסכם ממון, אני רוצה לקחת את זה במקום אחר. זה היה משל. כשאנחנו מדברים על דבר בתובנה, שזה הולך לקרות, זו נבואה שתגשים את עצמה. שיח על רצח מביא רציחות, שיח על אונס מביא אונס. כל דבר. השיח מקבע בתודעה שזה אפשרי. מה שמאוד מצוי, מה שמאוד פוגע, וזה כבר לא קשור לחרדות של הסכם ממון. נגיד שהסכם ממון אנחנו נמצאים בשנים שאי אפשר בלי. בסדר. נכנעתי. יש משפט שהוא שואתי לזוגיות. אז בוא נתגרש. לא בכזה, זה לא מגיע בשלב ששותים קפה. לא. אבל שמגיע האוקטב, אז אנחנו מתאימים, אז לא. בפעם הראשונה שאומרים את זה, זו האבן הראשונה של המצבה של הנישואים שלנו. אחד מהי"ג עיקרים של גירושים מהירים וטובים, ולהשתמש במשפט, אז אנחנו לא מתאימים, בוא נתגרש. כי לא רק שקבענו לעצמנו שזה אפשרי, אלא גם התרגלנו לזה. לא רק אמרנו הסכם ממון, שזה לא היה ברירה, אלא התמדנו בזה.
לא חתונה קתולית. אבל צריך לזכור, זה מה שאמרנו בשיעור הקודם, מזבח מוריד דמעות, זאת אומרת, יכול להיות פה קורבן הקרבה ואין אותו. אין קרבה בלי הקרבה, כמו שאמרנו. הקרבה לא של ריצוי, אלא של התחשבות. אבל אם ההקרבה שלי, שאני עושה אותה, מביאה אחר כך בוויכוח הבא את המשפט, עייפתי ממך, או עייפתי ממך, אז בואי. זה לא רק שזה אלימות מילולית, רגשית, אלא פשוט מקדם בביטחה את הדרך לבית הדין. הוא מקדם אותנו בביטחון מוחלט אל ה-70%, ולפחות מקבע אצלנו שאנחנו פשוט לא מתאימים, ונהיה מה-83 של ה-30. כשיש אמירה כזו, וזה כבר לא קשור להסכם המון, על הסכם המון נוכל להתווכח ולדבר איך כדאי לעשות אותו, וכמה הוא טוב וכמה הוא רע. הוא כבר הרבה אחר כך. האם בשיח יש, אז כנראה, אפילו לא גירושים, אז כנראה אנחנו לא מתאימים? לא משנה מה הנושא. מי שלא מתאים יודע את זה בסוף, הוא לא צריך להגיד את זה. אם בשיח קיים המשפט הזה, כל פעם שעולה, ולא משנה על מה זה היה, זה אומרים, בוא נתגרש כשתהיה הפתח של בית הדין. כל פעם שעולה המשפט הזה, האמירה הזאת, אז אנחנו לא מתאימים, משהו של שורש של פרידה, ניפרד, אנחנו קבענו עוגן שזה אפשרי, והתרגלנו גם לאט לאט לרעיון. אם זה לא מתאים, מה אתה עושה? אני לא אמרתי שאין אפשרות שלא מתאים, אבל כמה אחוזים, אז מתגרשים. אני עוד לא מצאתי, אני אגיד לך את האמת, אני לא כל כך הרבה שנים, ואני באמת לא יועץ, אני חולק חוכמה. אני לא מכיר מקרים שזה מחויב להתגרש. לא. אין שום מקרה? אני לא הכרתי. גם מקרים מאוד מאוד קיצוניים, זאת אומרת שיש משהו שהם הפסידו בהתחלה וצריכים לחזור 17 שנה אחורה, היה לי מקרה עצוב מאוד, שאחרי שחזרו ונראה בעזרת השם את אחד מהסגולות של האישה, זה הבינה יתרה, אז היא כל הזמן פחדה מתי זה יחזור אחורה, והיא התמוטטה נפשית. מהפחד של, אחרי שנהיה כבר טוב, היא כל הזמן פחדה מתי זה יהיה עוד פעם, 17 שנה הם היו גרוע, מהחדר איחוד. ואחרי 17 שנה הם הגיעו במקרה בשביל משהו אחר, הוא הגיע. הגבר. אבל גם שם הם הגיעו לתובנה אחרי 17 שנה שיכול להיות התחלה חדשה. והיה לה סיכוי. אנחנו נראה תקף שחוסר התחושה שהלא מתאים, הוא בהרבה מקרים, אולי ברוב המקרים, בנוי על חוסר ההיכרות מה זה איש, מה זה אישה, ומה הם שונים. אבל באמת שלא מתאים, זה באמת כל כך רחוק, לא נפגשים ובודקים. אז כמה באמת יש אחר כך שיש כאלה? היה פעם דיין בירושלים שהיה אומר כל זוג שמגיע להתגרש, אמר שני דברים אני כבר יודע עליכם. שני דברים אני כבר יודע עליכם. אחד, שהיא הסתובבה עם גברים, 2, שאתה לקח את הכדורים. מה עוד היה? הכלל בזה שיש, הוא משוגע, היא משוגעת, זה לא ככה. בחרנו אישה, מצאנו אותה, היה סיבה. היה סיבה. לא רק את העיניים שלה אהבנו. הייתה סיבה. והסיבה הזו לא אמורה להתמסמס בכאלה אחוזים. יכול להיות מעט שקרנים או שקרניות שהצליחו, אבל זה אמור היה להיות שאולי, כמו שחררנו, מזבח מוריד דמעות, ולא סבלו, הדורות הראשונים שלא התגרשו, לא כולם סבלו. שוב, אנחנו לא קתולים, יש את האופציה הזאת של גירושים. אני מדבר על האחוזים. והאחוזים קוראים, העוון הראשון, אסור מרע הראשון שאנחנו אמורים לעשות בזוגיות, זה לא לתת את האופציה, לא לתת את המחשבה שאנחנו לא מתאימים. אם זה לא מתאים, זה יגיע לבד. המחשבה שאולי אנחנו לא מתאימים, מוצא אני עדיין צריך לבדוק האם באמת אנחנו מתאימים, מגיעים למר ממוות.
או גירושין 70%, או 83% יותר גרוע בהרגשה. להיות עם מישהו שחושבים שזה לא, לבחירה שטעיתי בבחירה שלי, ואני אפילו לא מפרק את החבילה או בגלל לחצים חברתיים או בגלל לחצים המוניים, זה לא קייטנה. האלף, לדעת, בידיעה לפחות, כשאנחנו שמים את הרגל ובחרנו ועשינו, זה לא רק הבחירה הראשונה. לא, אני מדבר גם עם זוגות שאחרי 10 שנים. גם היום אפשר. תעשה את הסכמו, תבוא ותבדוק מה אהבת, מה מפריע לך. אז בוא נדבר על מה שמפריע לך. כי אני לא רוצה לפתוח את הנקודות כרגע של מה הדברים שמפריעים, כי רוב הדברים שמפריעים הם באמת חוסר הבנה. בכלל חוסר הבנה, אנחנו הרי לא יכולים לפתוח חנות לילדים. יכולים לפתוח זוגיות. צריכים לדעת מה הציפיות של כל אחד מהזוגיות. מה הוא מצפה. אבל גם אם יש, ואני לא מגיע לפתור את האתגרים, אף אחד לא ישמע ממני שזה הולך להיות קייטנה, אף פעם. כל מי שנשוי יודע שקייטנה זה לא. אבל הולכים לקייטנות. השלב בסכמו, מה יצא לך? ובסכמו, מה יצא לך ביום יום לפני הגירושין, הוא איך ההיבט שלך עליו. מה הסתכלת עליו? נכנסת למערה עם ידיעה שיש פתח אחר, יש אופציה של גירושין, אתה הכנת את עצמך, אתה מדבר על זה, אתה תהיה בקבוצה הזו. אם הבנת שבעיקרון לפחות בתודעה, אנחנו לא חתונה קתולית, אבל בתודעה החתונה היא קתולית, התחתנתי, בחרתי, בדקתי, זה שלי. הוא הגבר שלי. זו האישה שלי, נקודה. אני, עם כל אתגר שיהיה, עם כל מחסור אוויר שאני אמצא, אני אסתדר. אני רוצה, לא נוכל להיכנס לכל הנושא, אבל רק כהקדמה לנושאים הבאים. נמצא אותם בהמון המון מקומות. הבסיס להבדלים בין גבר לאישה. למרות שאני בעזרת השם מדבר שמריבות, זה דבר טוב בזוגיות. לא בחינם אלוקים עשה אותנו שונים. רק עוד מילה אחת, אחת השאלות שדיברנו בשיעור הראשון, במדרש כתוב שאת התנינים אלוקים עשה 2, זכר ונקבה, ופחד שהם יתרבו, אז הוא הרג לנקבה ומלך אותה לצדיקים. עשה 2 והרג, הוא לא התחרט, הוא ידע שהוא הולך לעשות ולהרוג. אז מה הוא עשה? כי אין לעשות בעולם דבר לא שלם. אין לעשות בעולם דבר שאין לו שלימות. זוג זו השלימות. זכר ונקבה זה שלמות של הבריאה, זה סיבת קיום הבריאה, ההמשך, אז צריך לברוא אותם. הם לא יכולים להתקיים, יצטרכו להרוג אותם. שלא תתרבה. אם יהיה תנינים גדולים, כל הארץ תמלא, לא יכול, הכל יהיה, הארץ תזדעזע. בסדר. אבל עושים אותם. אצל האדם, אלוקים עשה הפוך. הוא עשה אותו אחד, ואחר כך פיצל אותו. מהצלע, יש בדברי חכמים שהם היו סיאמים, זה לא משנה איך, הוא עשה אותו אחד ופיצל אותו. למה? או שיותר נשאר על החיים שלנו. למה חיי זוג זה משהו של סיבת קיום הבריאה? אנחנו הם רגילים לזה, זה טוב לנו שהגיל הוא 17, 18, 20, 21, בגיל בוגר. אם זה כל כך טוב, אם זה לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו, אז תתחיל את זה מההתחלה.
מההתחלה תתחיל, כי אני לא יועץ שאלוקים איך לעשות, זה מסודר. כמו שעושה את זה ב-17-18, הוא יכול לעשות שבגיל 6 יהיה את ההתפתחות הטבעית. ולא. גם בבסיס של הבריאה הוא עשה אותנו אחד ופיצל, וגם בהמשך הוא שם אותנו נפרדים, ובאיזשהו שלב, באיזשהו דייט, מוצאים את החיבור. כדי להבין, כדי לחיות, כדי לא להיות דפוסים בעוגנים שאנחנו לא מתאימים, אז תהיה דבר ראשון שתהיה תחושה לבן אדם אתה לא טוב. את הלא טוב היות האדם לבדו. מה לא טוב בזה נדבר עוד בעזרת השם. למה זה לא טוב? אבל את ההרגשה שלא טוב היות האדם לבדו, הוא היה צריך לתת לאדם את החוויה הזו. כי אחרת אדם היה, האדם הראשון, היה מגרש את חווה אחרי הסיפור של פרי עץ הדת. פישלה, גרמה לו מוות, הכל, בטח גרשים. על מה נגרש אם לא על כזה דבר? תקע לו את החיים. לא היה מישהי אחרת. לא היה מישהי אחרת. בסדר, לפחות לא היא, לא מתאימה, עזוב מישהי אחרת. לא מתאימה. שאינו קצת קשה. אתה טוב, זה עוד חלק מהבעיה של הדמיון של הגירושים, שיהיה עוד אופציות. יש איזה אחד שגירש את אשתו אחר כך אחרת, שאתה מה קרה, אמר בשביל זיווג שני היא מעולה. אבל אדם 130 שנה, היה בנתק מאשתו, אחרי 130 שנה זה לא פגע. מה? מהאישה הכי יפה בעולם. הוא היה מנותק מאשתו. הוא היה מנותק בגלל גזירת המוות. אבל בשלב הוא לא גירש אותה. אני יודע, אבל הוא התנתק ממנה משהו. הוא התנתק כי הוא אחר שאסור. מספר על העוון. אבל אחרי זה, אחרי 130 שנה עם האישה הכי יפה בעולם, זה בעיה, זה שהוא יחזיק 130 שנה, זה יאמר לזכותו. אבל אני חושב שלא יאמר לזכותו. כשאדם קובע בעוגן שלו את הלא טוב היות האדם לבדו, שהוא זוכר את מה הוא חיפש שהוא הלך לחפש הוא לא מחפש עצים חדשים לטפס עליהם, או קביעת עוגנים חדשים לקבוע מה הוא היום רוצה, מחדש ציפיות, אז זה לא פלא. אם אנחנו נתחיל לקחת חיי הנישואים, גם אנחנו נוכל כל העוולות שיש, כי על כל פשעים תכסה אהבה. גבר ואישה, מה הם מחפשים? מה מחפשים? הדבר ראשון, כולנו חיים סביב חברה. אם אנחנו רוצים לדעת, כל אדם, כשהוא יודע שהוא נמצא לבד בחדר שלו, הוא מתנהג אחרת שהוא נמצא בחברת אנשים. בבית שלו, שונה מחברה בחוץ. בחדר לבד, שחכמים רצו להזהיר על יראת שמיים, אמרו, תדמיין שאלוקים איתך. כי אין דרך האדם מתי שהוא לבד, כמו שהוא יושב לפני מלך. אנחנו מאוד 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 מושפעים ועובדים לפי להיות יפים. מה הסביבה תאמר עלינו? אנחנו מאוד מאוד צריכים את החברה. אנחנו יכולים להפוך להיות עובדי חברה, וזה גרוע, ואנחנו יכולים להשתמש עם החברה כקבוצת תמיכה, וזה מעולה. מה הכוונה עובדי חברה? עובדי חברה זה הכוונה שאני משועבד לחברה. כשאדם הולך לקבוצת תמיכה של דיאטה, אותו דבר. הוא לא בן חורין. כשאדם הולך לקבוצת תמיכה של דיאטה, הוא לא הולך לעבוד את החברה. גם אם כולם יגידו, ירדתי 200 גרם, ויכתבו, אם הוא יכתוב וימשיך לעלות 200 גרם, באיזשהו שלב זה יתפוצץ. הוא צריך את הקבוצת תמיכה כדי לעזור לו לעשות את מה שהוא רוצה. זו קבוצת תמיכה. גבר נכנס לחיי נישואים, ואני אומר דברים כן שאנחנו נביא אותם אחר כך בהמשך הרבה יותר בחלקי הנפש של הגבר והאישה. גבר נכנס לחיי נישואים כי גבר זקוק בדחיפות למעריצות. הוא מוכן להסתפק באחת אם זו אשתו. המנוע של גבר היא הערצה. האביר על סוס הלבן. מעריצים אותי,
שווה. לא מעריצים אותי, עצוב. לפחות הם טיפשים. אבל זה המצב. זאת אומרת שבכל יום שהגבר חווה הערצה מהבת זוג שלו, הוא מוכן גם ללקק את הנעליים שלו. הכל בסדר. זה כן, זה כן. חז"ל אומרים שאישה, בינה יתרה ניתנה לאישה. זאת אומרת, אני אדבר עוד לפני משהו, הוא יושב בבית והיא יושבת בבית. עוד מעט נראה שמפגשים, מה הם מזהים, מה המנוע שעובד אצלם דבר ראשון. כשאישה יושבת בבית, היא מחפשת מישהו שיחזר אחריה. היא מוכנה להסתפק באחד, אם זה הגבר שלה. הגבר צריך מעריצה לא רק בדייטים, אלא גם בחיים. האישה צריכה מחזר לא רק בדייטים, אלא גם בחיים. זה המנוע. זה המנוע. וזה מנוע שיכול להפעיל את הכל, מבחינתו ומבחינתה. אנחנו בדרך כלל שוכחים. בדייטים אנחנו מה זה מעריצות. בדייטים אנחנו מה זה מחזרים. אבל בחיים הוא כבר שלנו. לא, הוא כל הזמן צריך את זה. כל מה שהוא חיפש, או כל מה שהיא חיפשה בחיי הנישואים, זה פרט הזה. תקעת את זה, תקעת את הכל. מה ההבדל בין מעריץ לבין מחזר? מחזר, אני לא מעריץ את זה. פשוט לא, זה גומר, לא? אתה משקיע בבן הזוג, אתה... המעריץ, הוא האליל שלי. אני לא יכול בלעדיו. כל ההחלטות נמצאות בעיקרון אצלו. כשאני מקבל את ההחלטות לבד, זה בסדר. מה שנקרא הערצה, היא לא חיזור. לא יהיה לי אותו אפילו, אני אעריץ אותו. כי הוא גדול, כי הוא חכם, התבטלות, הוא החכם. הוא האביר לסוס הלבן. שלי עוד מעט נראה. כשהגבר רוצה מעריצות, הוא לא רוצה איך אותם רק קרוב. שיהיה, גם אם רק חתימות, זה מספיק לו. הוא מוכן למעריצה אחת רצינית שהיא שלו, הוא מוכן לוותר על הרבה. הוא מוכן להפסיד הרבה חירות של להתעסק עם כל מיני מעריצות אחרות, אם יש לו מעריצה אחת בבית. במקום מצב של גבר, שיש איזה מישהי אישה יפה, מוצאת חן בעיניו, הוא מתלהב מהיופי שלה גם בחברה, מסתכל לה בצורה חיובית, שהוא תפס חתיכה, מה שאומרים. אז מה הנקודה הזו? זה כבר... רגע, לא בת נגיע, שנייה. אתה הוראת עוד רגע. הדבר שנדבר, הדבר הזה יצאו לחוץ. הם יושבים בבית בתוכו, הם יושבים בשושו. יש משהו במבנה הנפש של הבן אדם, מה הוא צריך. יש איזו אגדת עם שאבא שלי סיפר לי, זכרונו לברכה, על ילד אחד, בן של איזה אדמו"ר, שאבא שלו רצה לשמור אותו בקדושה וטהרה. הוא שם אותו בחדר סגור, הביא לו מלמד, הביא לו אוכל, וככה השאיר אותו כל החיים, שלא יראה שום דבר ולא יחשוב על שום דבר ולא יתעסק עם כל דבר, רק תורה פינק אותו שם עם כל מיני עוגות ודברים, אבל רק שיהיה לו רק רוח. הילד גדל, הגיע לגיל 17, ואבא שלו מוציא אותו לחוץ. טיול בשוק. עוברים ליד מכונית, אמרו לו, אבא, מה זה הדבר הזה? אמרו לו, זה מכונית. מה זה מכונית? מסביר לו, נכנסים, נוסעים, חשמלי, לא חשמלי, עם מתנה, בלי, מסביר לו. פתאום רואה כזה משהו שגודל בו תפוחים, אף אחד לא יודע שזה גודל, אמרו לו בורא פרי עץ, אבל בורא פרי עץ לא חשב שזה כזה גדול. מה זה הדבר הזה? אמרו לו, זה עץ, זה... ככה מדבר לדבר. והכל הבן שומע, מקבל, חוזר, משנן, תלמיד טוב. פתאום הוא רואה בחורה. אמר לו, מה זה הדבר הזה? אז הוא אומר לו, זה צ'אצ'קה, זה משחק. אמר לו, תקנה לי כזה משחק. במבנה הנפש של הבן אדם יש את החלק הזה שישימו אותו במערה סגורה, הוא רוצה משהו. ומה הוא רוצה? מה הוא רוצה שלו ושלה, הם שונים. הם שונים. למה? נבין בהמשך. אבל יש שוני מאוד מהותי. כמובן שאישה לא יכולה לסבול שאם הגבר יחשוב שהוא רק יפה והוא מחזר לך והיא טיפשה.
אבל היא צריכה את מה שהיא צריכה בחיים, זה החיזוק. הגבר צריך, אל תחזרי אחריי, רק תעריצי אותי, אני כבר אחזר אחרייך. את תעריצי אותי ואני כבר אחזר אחרייך. אנחנו קוראים... איפה זה כתוב הדברים האלה? על סמך מה אתה מבסס את זה? אני כבר הסברתי בשיעור הראשון. יש מקורות בדברי חז"ל, ויש חוכמה בגויים טעמים. ג'ון גרי כתב ספר, דברים מעדים נשים נוגה, ובחז"ל זה כתוב לפי המסורת. אין אישה אלא יופי, יש כל מיני דברים שחז"ל אומרים, מלמדים את העקרונות האלה. אבל גם כתוב בחוכמה בגויים. מי שיקרא את הספרים של ג'ון גרי ימצא את זה. ומי שבודק את החיים, הוא לא צריך ללכת רחוק. הוא יכול לבדוק את עצמו. אנחנו רגילים לקרוא לאהבה, מתי התחלנו? מישהו יכול לדעת? אני פשוט לא רוצה לעבור שעה. כתוב משהו? מנחם, כתוב משהו... מה זה נקרא? 10 דקות. מה זה נקרא חיזור? אנחנו נגיע לזה. אבל חיזור הוא משהו באמת יומיומי. זאת אומרת, אני אספר כמה? 10 דקות. אפשר עוד 10 דקות? יש בדיחה שאומרת סיפרתי את פעם פה, לא משנה, אפשר לספר את זה שוב. לא בשיעור הקודם. יש בדיחה שמספרת שהיה זוג שחיו באהבה ואחווה, שלום ורעות, כל החיים, היא שלחה אותו ללמוד תורה, וכל היום הוא למד, הלך לבית כנסת ללמוד, וכל היה ממש בטוב מנפש. וככה ידע שהוא הולך ללמוד לפחות. וככה היו הרבה שנים. בגיל 70 לא עלינו, נסעו בכביש החוף, הגיע משאית ממול, זה נגמר בצורה לא נעימה, והם עלו למעלה ביחד. עלו למעלה ביחד, אמרו לו, יש דין, יש דיין, צריך כעת משפט. זה ladies first. תיכנסי בבקשה, נתחיל את הדיונים. מכניסים אותה, עוברים אותה. לא האמינו שב-2025 יש כזו אישה מסורה, טובה, צדיקה. אולי מתפללת, גם דואגת אוכל, גם מחבסת, גם שולחת אותו ללמוד משהו. לא קיים. טוב, מה עושים? צריך גן עדן. אמרו, טוב, אין לנו פה משהו שמתאים לך, אנחנו צריך לבנות עוד קומה למעלה, 70 למעלה, עם פנטוז, שם זה שלך. כי פשוט במה שהכנו לא היה בחשבון שיבוא כזה שלמות. אוקיי, סבבה. אם את מחכה לו. זוג או לא זוג. מכניסים אותו ורואים שהעסק ממש לא טוב. אבל היא שלחה אותו ללמוד, והוא הלך לשתות קפה. בא לבית כסף, בא לכולל ללמוד, איזה למד? הוא, שלא היה קפה, לא בא. יום אחד בבוקר היה ברית, אמר לו ראש כהן, הוא צריך ללכת לברית, אח שלו. הוא הלך לברית, שאלת לו, למה לא באתי בצהריים, אבל לא הייתי בשרי. לא יכולתי לשתות קפה, מה אני אבוא? זה היה רק את הקפה, שום דבר, אפס, גם התפילות שלו. כזה אחד, צריכים לשים לו 70 מלמטה. אם יש 70 למעלה, אז אמרו, טוב, אתה תרד למטה 70 קומות. זאת אומרת, רגע, אנחנו זוג, לא? מה זה הוא למטה? איך נתקשר? הוא לא בסדר, ישו אתה. לא. אנחנו זוג. כל החיים השקעתי כדי להיות עם הבעל שלי בגן עדן, עכשיו אתם מפרידים. אמרו לה, אבל זה... הוא לא מתאים. אבל אין מה לעשות. טוב, מה זאת אומרת? אין מה לעשות. פה זה בית דין. דין אמת. תסתדרו. יצאו להתייעצות והחליטו שולחים אותם לקניות. עד פה הבדיחה. בשבילו זה גן עדן, בשבילה זה גן עדן, בשבילו זה גיהנום. הרגעו. ככה היה הבדיחה. הבדיחה הזו מישהו סיפר אצלי בבית. וכולם צחקו. חוץ מאשתי. שאמרה, אצלנו זה ממש לא ככה. הוא מאוד מאוד אוהב קניות. אני אספר לכם מה שהיא לא יודעת, והיא לא תדע עד 120, אני מקווה שעוד נשמע את השיעור. לפני שהלכתי לקניות, וכשחזרתי מהקניות, לקחתי אקמוני. כי הראש שלי דפק. כי באמת גבר קשה לו בקניות.
איפה קיבלתי את השיעור? ממנה. 3 חודשים אחרי החתונה, היה לנו איזשהו, המריבה הראשונה, פעם אני אספר. אבל היא לא יודעת עד היום ולא תדע אף פעם שלא כיף לי בקניות. למה? כי אני מחזר אחריה. כי כיף לי איתה. נכון, יש אגרה, אקמול, בסדר. אבל היציאה איתה כיף לי. וזה לא שאני משקר אותה שכיף לי, כי אני באמת רוצה את קרבתה. אני מחזר אחריה כמו בדייט. נכון, שהחיזור הזה ביום חמישי שלא שתיתי, מצריך אקמול, בסדר. השאלה אם זה מובן מאליו. אני לא מדבר על חיזור לחדר שינה, זה הדבר האחרון שהיא צריכה ביחס הנורמלי. כי אם אין חיזור בחיים ויש חיזור לשם, היא רואה בזה משהו מאוד מאוד מאוס. היא לא סוכנת בית. כיף או משעממת? מהי חובה? משעממת? אוקיי. זה נמצא בהמון נקודות. אנחנו נדבר עוד בהמשך. זה נמצא היום המון. היום כבר בדייטים אין כל כך חיזור. אתה רואה 2 שיוצאים למסעדה, כל אחד עם הפלאפון שלו ובמצב הכי טוב, מבקש לייק. אין תקשורת. אתה נכנס למסעדה, אתה חושב שנכנסת לבית קברות. אתה שומע לפעמים כאלה סכין, זה נראה לך סכין שבא לך מוות, אם אתה עושה מלאי. איפה הדחקות? איפה את מעניינת אותי? זה חיזור. הוא עבודה. למה? כי גם שניצל כל יום, לפעמים כבר משעמם. הוא עבודה לא לשקר אותה, כי אישה יודעת. עבודה לחוות את החוויה של החיזור. לחדש את זה. לא כי היא צריכה ונותן לה איזשהו, אלא כי היא מעניינת. ואם היא כבר לא מעניינת, אז תבין, זה בבעיה. הבעיה היא לא באה. היא לא הפסיקה לעניין. כל הצחקוקים שהיה בדייטים, הם לא נעלמו. היא ממשיכה. גם אם יש לה קצת עומס, היא קצת מתוחה וקצת בסדר. אותו דבר במצד השני, בהרצה. המנוע הזה הוא מנוע שקיים. הוא שני דברים שהבסיס, עוד לפני שיצאנו למקום לחפש את הבחורות. עוד לפני שיצאנו לראות איפה הבחורים. עוד לפני השריקות. מה אני מחפש? לו זוגות היו יודעים את החלק הזה היטב, ולא ידיעה כללית, אלא חווים את זה, זה נקרא לפתוח עם מפתח נכון. אפשר לפתוח דלת עם מפתח דומה. אנחנו משייפים ומשחקים וזה נפתח. אז הם מסתדרים. כשיש לך את המפתח הנכון זה מחליק. המפתח הנכון הראשון, אחרי אסור מרע, אחרי משהו שאנחנו לא עושים. האלף לא עושים, לא, באופציה שלנו אין בכלל אופציות של גירושים. אם זה יקרה, בסדר. אז זה יקרה 1%. להבין מה, לא מה אנחנו חיפשנו, אלא מה השני חיפש. להבין שאני חיפשתי סך הכל מחזר. אם הפסקת לעשות את זה, אתה משעמם. גם זה ביצה בתרנגולית, נכון? נכון. קשה לגבר לחזר אחרי מי שלא מריצה אותה. וקשה להעריץ מי שלא מחזר אחרי. כי חלק מהשלמות שלו, זה שהוא מצליח לחזר. וגם נשים שאומרות, לא, אני לא צריכה את זה. זה רק כדי שנעשה את זה יותר מוצלח מה שאנחנו עושים את זה. אנחנו לא עושים את זה מספיק טוב. אז ככה לא. כשאדם מספר שהוא מחזר, וכמה הוא רצה את חדר השינה, אז אני אומר, אני מבין למה היא לא צריכה כזה מחזר.
כשניפגש בפעם הבאה, נראה מה שאנחנו נפגשים, אנחנו מחפשים. גם שם אנחנו מחפשים וחווים חוויה אחרת. אנחנו רגילים לקרוא לכל החיי הזוגיות שלנו אהבה, באמת שהיא מתחלקת לשניים. יש אהבה ויש תאווה. יש עיגול, חתוך. גלגל. יש לו אהבה ותאווה. אבל זה בעזרת השם בשבוע הבא, כי ממש חרגנו לדעתי. רבי חיים בן עקשיא ומלאתה, הקדוש ברוך הוא ברכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען תתפאר דין תורה וידיר. קדיש?